בהזדמנות הזאת אנחנו יכולים להתקן החל מהבוקר שאפשר להוריד בצורה משמעותית את המתח בגוש דן. אני לא אפרט מעבר לכך כדי לא לעשות נזקים, אבל אפשר להוריד באופן משמעותי את המתח בגוש דן. הנחיותינו לא השתנו. שמירה על שגרה היא חלק מהחוסן, היא חלק מהעוצמה שלנו, וערנות היא חלק מהאחריות שלנו בעידן המורכב הזה. אנחנו ערוכים לערנות. אני אפילו מעריץ את הציבור על ההתנהגות שלו. התנהגות מאוד אחראית. עם גילוי ערנות, אנחנו מתייחסים לכל הצבעה. גם אם היא לא מתאימה לתמונת המודיעין שיש לנו, אנחנו לכל הצבעה נותנים מענה. אולי במקרה הצבעה כזאת תוליד איזה דוקר, תוליד מחבל אחר, לא, אין לנו רק מחבל אחד.